טוב לכולם, הנה אנדרי הגיע, גם מוטי פה, בבקשה. ודימה, מצטרף החדש שלנו, קובי, חזר מהמילואים אחרי תקופה של קרוב ל-80 יום, נכון קובי? 76 בריא ושלם, ברוך השם. דימה גם ממכוני הצפון, קריית שמונה, עבר לירושלים לתקופה קצרה, מצטרף אלינו, יש לנו כבוד היום לארח גם אותו ואת הקובי שחזר אלינו בריא ושלם. כן, אנחנו עוד כמה דקות נסיים את ארוחת בוקר שלנו ונצא למסלול. היום יש לנו מסלול מאוד מעניין, מאתגר, הגיע הזמן קצת ליהנות, וסגירה על המסלול אנחנו ניתן בכניסה למסלול עצמו. יאללה, נתקדם. הגענו לשטח כינוס שלנו, הורדנו אוויר ועוד מספר דקות אנחנו ניכנס לשטח. ניתן הסבר קצר על המקום בו אנחנו נמצאים, סקירה קצרה על האתר הארכיאולוגי של חיל ערד, ונכנסים פנימה. אז מה שראינו לפני שנכנסנו בצד שמאל, גן לאומי תל ערד. ומה שאמרתי לכם, הסברתי שיש שני מתקנים, מתקן אחד בצד שמאל, שזה עיר עצמה, עיר קנני, שהוקמה לפני 5,000 שנה, שזה 3,000 שנה לפני הספר. ובקום אני ממליץ באמת באמת לבקר שם על הקדישה, ככה לעשות סיום, לראות מה זה בית ערדי. אנחנו מדברים על התקופה של ברונזה הקדומה. ברונזה הקדומה, ואם תשימו לב מסביב אנחנו היום 8 קילים, ובשעה טובה חלק מהחברים שלנו חזרו מפעילות בדרום. חזרו בריאים, שלמים. אנחנו שמחים גם לארח היום אחד מהחבר'ה ממכוני צפון. המסלול שלנו מתחיל מתל ערד, עובר דרך נחל לטאות. אנחנו נטפס במעלה אבנון. משם נעלה במעלה חרדון. ונמשיך את המסלול למעשה עד בקעת הקנאים. אנחנו נראה מה השעה, ואם יישאר לנו זמן אנחנו גם ניכנס לנחל רחף. אמור להיות מאוד נחמד, מסלול מאתגר עם הרבה מעברים טכניים, אז תישארו איתנו חבר'ה, יהיה מעניין. הנה, הייתה פה יופי של זרימה, מוטי. שלום. קשה מאוד, נכון? כן, אני הרגשתי את זה, אני הרגשתי את זה. הלך. כן, מאוד, מאוד. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה.
הנה, תראו איזה נחש. אני יורד ועולה ראשון, אני רוצה להתאפס לגבעה ולראות אם יש לנו דוח מעבר לשביל, כי שביל גם מתאפס, יכול להיות שמצד השני הוא מגיע. במידה וכן, אני יורד ומכוון, במידה ולא, אני יורד ואנחנו לוקחים ימינה. מי מצלם? Never seen it all, making up, watch your weight, don't get attached. Set a curse, pen, snow flurries, the rhythm won't worry. If you fall behind, you'll be humming to your hurry. On the top, top, all the way to bottom of the map. I've seen it all, making up, watch your weight, don't get attached. Set a curse, pen, snow flurries, the rhythm won't worry. If you fall behind, I'll be humming to your hurry. יופי חברים, זה היה מעלה אבנון, כולם עברו בהצלחה בלי נזקים ואנחנו ממשיכים. נכון אורי, איך היה? סבבה. עלייה מאתגרת? קצת, כן. קצת כן? קצת כן. טוב, אנדרי, איך הרגשת? בסדר, זה קטן עלינו. קטן, יפה, אחרי שנה אתה קטן אליך, מצוין. אנחנו שמחים שזאת ההרגשה שלך, זה אומר שמבחינתנו אפשר להרים את הרף. כן. דימה, מה אתה אומר כמצטרף חדש? אני רואה שאתה מזיע. אחלה, חם לי תמיד. אוקיי. עד עכשיו אתה... מצוין, אני נהנה. טוב מאוד. טוב. יאללה, המשכנו? אנחנו בנחל עדשה, מסלול של הרוביקונים, אנחנו לא נכנסים למסלול עצמו, אלא אנחנו חוצים אותו. אנחנו הגענו למעלה חרדל, על פניו נראה המעלה ארוס, אבל בואו נראה איך אנחנו עוקפים אותו. טוב, אנדרי, אתם מצטרפים אליי ואחרי, אחד אחד, בסדר? אחד אחד, עקב אחרי אגודל ומטפסים. נכון, נכון. פה יש בעיה, פה יש פה נקיק שלא תקבלו שיפוע צד. אנחנו כן נקבל, אבל... לא רוצה לקחת צ'אנס.
תקשיב, גם פה בהמשך, עזוב, בוא תעלה, אנחנו נעלה מפה. למה, יכול לבוא? בוא, בוא. ההמשך זה מתחבר אליו. מה, לא עוד פה? כן, בוא. אנחנו יוצאים לכביש של בקעת הקנאים, שם אנחנו נסיים את המסלול. אנחנו לא נמשיך לנחל רחף שתכננו, השעה כבר מאוחרת. אנחנו נצא לכביש, ננפח אוויר ונתפזר הביתה. מחר יום ראשון, שבוע חדש, אז היה ממש כיף חבר'ה, תעקבו אחרינו, תצטרפו אלינו ושיהיה לכולם שבוע טוב.